נשוי לרותי, יועצת בחירה בישיבת אורות יהודה, נמצאת כאן איתנו, שבעה ילדים, 42 נכדים, בעזרת השם יהיו, בינתיים עוד אין על אחד, אבל שבעה ילדים יש, אבל עוד יהיו גם הרבה נכדים. ואני רק רוצה להסיק על דבר אחד במה שטיקטין אמר. הוא דיבר בהתחלה מה על ההורמון הזכריים של המלחמה. אני מזכיר לכם, גדוד 289, שלוש פלוגות, כף למד ומם, השם שלהם זה כפיסה, לכלוך ומקחת, והיא תחזיק בו. אצלר גר ועמנואל, נשוי פלוגות. הייתי את יום אשתי, אז עדיין לא הייתה, הבאתי אותה הביתה כדי שהוריי יכירו אותה, עם סיבה קטנה. בדיוק היה מצב שהתקלקל התנור הגדול אצל הוריי, והמתקן בדיוק החליט להגיע, באמצע המסיבה, ומתי שהם רוצים. ומגיע המתקן לתקן את התנור, ואותי שלחו במקום לשבת ליד רותי לעזור לו קצת, להקיש לו את המבריקים ואת הכל. הבחור ניגש לתנור, פירק את המסגרת, אני אומר לכם, הוא מסתכל על התנור כמו, ואני הייתי מסתכל היום על, אני לא יודע, על מנגנון של טיל בליסטי שאני לא יודע לנוסע, ניכר עליו שהוא רואה פעם ראשונה בחיים תנור מהסוג. הוא לא ראה, לא הכיר, היה תנור מחוץ לארץ, הוא לא הכיר, הכיר דברים אחרים, הוא לא ידע, ראיתי את הירוש של הבנים שלו, איך שהוא מסתכל ולא יודע מאיפה להתחיל. הוא נשם איזה מין נשימה כזאת עמוקה, עם הידיים פה, הידי שמאל, הידי שם, הייתה בעיה, הדלק לא... זה לא מספיק, אין לי זווית. פתאום במקרה הוא הרים את כף היד, אני לא יודע, הוא נגע שם באיזה פסיק מסוים שהוא לא ראה אותו קודם, הוא הרים את כף היד, כף היד שלו נגע באיזה פסיק, פתאום התנור התחיל לזרום הדלק. סגר את התנור, אמר, תיקן, הגיש את החשבון, היה חשבון גדול, תיקנתי לכם את התנור, תודה רבה, התנור מתוקן, הוריי אמרו לו תודה רבה, והכל מתוקן. הכסף הרב שהוא דרש בשביל התנור, אני לא חושב שהגיע לו בעד התיקון מהסוג הזה שהיה שלו במקרה עלתה למעלה ובמקרה שזה משהו, בתנור שלא לא הכיר בו כלום. אבל הכסף הגיע לו בעד השיעור שאני למדתי באותו יום על החיים כולם, ואיך שכולנו יודעים. אני רוצה לחזור לשאלה של טיקטין, למה אנשים לא דיברו ולתת את התשובה האישית שלי? אני לא בקטע של סיפורי מלחמה מההתחלה ועד הסוף, אני לא מאמין בסיפור הזה. אני ראיינתי המון אנשים, אני קראתי המון על המלחמה הזאת, בלי סוף היסטוריה צבאית. ומקץ 30 שנה אני אומר את הדברים באמת בצורה, אני אומר את הדברים בביטחון אישי רב מאוד. נותרו הרבה יותר שאלות מאשר תשובות. קראתי את הספר של אורי מילשטיין, ראיינתי אנשים, קראתי עוד ספרים על המלחמה. ומי שרואה, אורי מילשטיין, נגיד, ניקח את הקרב בעמק הבכה. מצלם שם את ציון בשארי, השם ייקום דמיו, אורי בשארי נדמה לי, ואומר, או, זה המתק שבזכותו ניצחו בעמק הבכה. כן, כלומר, מתברר ששם כמו בכל מקום, מה שהיה היה כאוס. ואני תחת השפעה במושג של כאוס, של קריאת הספר כאוס, אני לא יודע כמה אנשים קראו בו, ספר בן על מוות, ספר חשוב מאוד, אני קראתי אותו בזמנו, קראתי אותו כמה שנים אחרי שיצא ספר שעד אז נחשב החשוב ביותר בנושא הזה של המדע המודרני, קיצור תולדות הזמן, של סטיבן הוקינג. ספר שמסביר באמת איזה דקויות ועם איזה חישובים, על איזה חישובים העולם בנוי כדי שהוא לא יקרוס תחתיו פנימה ויהפוך לחור שחור מכל הכיוונים. מה ספר כאוס סותר את הכל ומראה כמה בלתי חוקיות וכמה דברים בלתי מוסברים נמצאים בעולם, שכמה שהמדע עבד וניסה למצוא חוקיות וניתן למצוא הסברים, לא מצא בסופו של דבר שום דבר. אין תשובות. אני אומר את הדברים, אני קראתי בלי סוף. אין תשובות לשאלות שעלו באותם דברים. שעה אחת בלילה, כשזיוונו את הטנקים, זה היה עוד כשחתמנו שם על כל ה-21 ספרות של כל מספר קטלוגי, על כל מברג, עוד לפני שאמרו, תיקחו את מה שיש ותיצאו, אוסף אותם למגד רפול שפר, ואומר דברים שלא הבנו. רבותיי, מי שעולה לרמה, רואה מולו 100 טנקים, לא בורח. הם יודעים לדפוק בגב, לירות עליהם ולא לברוח אליהם. על מה אתה מדבר? מי עולה לשם ורואה מולו 100 טנקים? לא הבנו, חשבנו, נתבדח. או מה הוא אומר? לא הבנו את מה שקרה. כשהוא אמר את זה, אני בדקתי אחר כך ותיאמתי על השעון, כעבור כמה זמן. זה היה מצב שהטנקים היו במרחק 6 קילומטר מן הירדן. הטנקים הסורים האלה. והם נעצרו. קראתי את תולדות הלילה הראשון, קראתי את כל הלילות צבי גרינוולד. אגב, שם היו, כן היו קרבות לילה, בניגוד למה שאתה אמרת, היו קרבות לילה. קראתי את כל מה שקרה. מקרה שנפגש פה ומקרה שנפגש שם, בהתחלה תלו פה את כל בלימת הכוחות הסורים, לא היו דברים.
אחר כך תלו את זה בשלושה טנקים שהיו באיזה מוצב ליד תלסק, הם פתאום פלמו שתי חטיבות. מי יאמין לדברים? הכוח הגדול ביותר והמשמעותי ביותר של חטיבה 679 היה הכוח של רן גוטפריד, כן, מצפון למזרח, לנפח בצהרי היום הראשון. אני ראיינתי אנשים שהיו איתו, אני ראיינתי את התותחן שלו. אני דיברתי עם אנשים, סיפרו שהכוח הזה התנסק. תוך זמן קצר לו. בכוח הזה תלו את הניצחון הגדול שהיה בנפח. עד היום איש לא יודע למה הסורים נסוגו מנפח. אני יכול להראות לכם שאלות בלי סוף שאין עליהן פתרון. אחת השאלות היא השאלה האישית שלי. איך טנק פגוע שנרסו בו כל המערכות ושהמפקד שלו נפצע ונוסע 4.5 קילומטרים בתוך כוחות סורים, כולם יורים עליו, כל מה שיש לו זה קלאץ' והטנק ממשיך לנסוע ביניהם, מגיע בסוף ואומר לי מבטחים ואני יחד איתו. אני לא יודע, אין לי הסבר, לא יכול להסביר הדברים האלה, אני לא בטוח שיום אחד אנחנו נמצא להם הסבר. אני קראתי המון היסטוריה צבאית, גם במלחמת השחרור. גם שם קראתי את הספר של אורי מילשטיין, שם קראתי ספר של המון היסטוריונים, ומי שיצא לי הסבר איך כבשו את צפת, אני מוביל למני בתי לבתי מסור, לבין הסבור. אין לדברים האלה הסברים בשום מקום, אני לא מאמין שיום אחד אנחנו נמצא הסבר, עד שיום אחד יקום נביא ויסביר כמו שהוסברו מלחמות במלחמות. אני משוכנע שאין לדברים האלה הסברים. כל אחד ששומע על האומץ ועל הנחישות ועל הזה יודע בסופו של דבר. כולם פה, אני שמעתי פה את כולם עד האחד, כולם יצאו פה עם תחושה שבסופו של דבר עשו את הפקור. כולנו יצאנו עם תחושה כזו, ובסופו של דבר אנחנו ניצחנו במלחמה. הדבר הזה אין לו הסבר, אני חקרתי היסטוריון צבאי בדרום. מספרים שמה שעשה שבאריק שרון זאת הייתה פתקנות של הדבר הזה, היה צריך להעמיד אותו לקיר. ואני מדבר על אנשים ימניים, חקרתי היסטוריון מתנחל באופרה. בסופו של דבר, הדבר הזה יצא לאיזשהו ניצחון, יש שם עוד כמה דברים. אני לא יודע אם אנשים יודעים. יש לי שיעור שאני נותן על הקרב פה ברמת הגולן בחילם, שמשווה בעצם את כאן רמת הגולן להר סיני, נאמר בתהילים סמכת, הר אלוקים הר בשן, הר גבנונים הר בשן, והשם בם סיני בקודש, תיאורים שיש כאן. ונקרא את המלחמה שהייתה שם, שדוד המלך נלחם נגד 9 עמים. נלקט פתאום, באופן פתאומי, בהפתעה, יצא למלחמה אחת בבני המון, מצא את עצמו במלחמת עולם מול 9 עמים. אני לא יודע אם אנשים יודעים את זה, אנחנו נלחמנו במלחמת יום הכיפורים נגד 10 עמים. היו 10 צבאות שם. כלומר, הצבאות העיקריים היו הסורים והמצרים, היו ירדנים, היו עיראקים, ולא זרזל בכוח העיראק, היו שם 210 טנקים. אי אפשר זרזל, היו סעודים, היו רוסים, היו צפון וייטנאמים, היו צפון קוריאנים, והיו מרוקאים. אני לא יודע אם עניתי את כולם, אבל אני יודע בסופו של דבר שהיו 10 עמים נלחמו נגדם. כמה חיילים נלחמו? בצורה הזאת שהופתענו, אני לא מאמין, סיפור קטן פה וסיפור קטן שם לא יכולים לסור את הדבר. אני לא מקבל את העניין הזה שהייתה פה סייעתא דשמיא. לא סייעתא דשמיא, היו פה דברים שהתרחשו, אני חושב באמת, הקדוש ברוך הוא ניהל אותם מההתחלה ועד הסוף, ואנחנו איפשהו היינו שם השם. זה העשיית השאלה. איך הוא ניהל, אני לא יודע, כמו שאלף דברים, אני לא יודע איך הוא ניהל. אני אומר לכם דברים קרובים יותר. הייתי, עמדתי די בצמרת המאבק, נגד הסכם אוסלו. היו לנו לוחות זמנים ברורים מאוד. עד קיץ 1995, כל היישובים היו צריכים להיות מוקפים, ערבים עד הגדרות. זה היה ברור לנו לחלוטין שזה לא הולך לקרות. אנחנו הלכנו להפגנות כאנשים שהולכים אל הגרדום, זה היה ברור. והגרדום זה המקום היחיד שנותר לנו. כשיוסי ביילין בא לשכנע, הוא הרי הכניס את כל ההסכם הזה לרבין מתחת השולחן. שאל אותו רבין, מה אני אעשה עם כל המתיישבים שם? אמר לו, אל תדאג, תוך חצי שנה, 50% מהם עוזבים, בשאר אנחנו נטפל. תראו איפה אנחנו עומדים היום. איך זה קרה? מישהו יכול להסביר, בגלל חוכמתה של ממשלת ישראל זה קרה? איפה עמדנו בשעה שאריק שרון חתם על מפת הדרכים? בגלל חוכמתו אנחנו נמצאים איפה שאנחנו נמצאים היום? יש איזושהי משיכה בחוטים שאנחנו נותנים מכה מפה, אנחנו נותנים מכה משם, השתדלות מפה, השתדלות משם. הדברים נראים היום הרבה יותר קרובים, גם במלחמה הזאת, מהספר קיצור תולדות הזמן לספר כאוס. שכל מיני דברים קורים בלי שאנחנו יודעים, אנחנו יכולים להסביר דבר אחד מפה, דבר אחד משם. לי במלחמה הזאת יש תחושה ברורה מאוד.
ממש כמו במלחמת השחרור, הדברים האלה כנראה, עד שיבוא נביא, אני לא מאמין שאנחנו נמצא את ההסבר, איך בסופו של דבר לא רק נפח כתושה, אלא איך הסורים נעצרו בצומת המפלים, איך הסורים נעצרו במקום אחר, 6 קילומטר מהירדן, זה נותן הסבר בגלל שעלו משם חטיבה 205, זה נותן הסבר בגלל שעלו משם שרמנים אחרים, כל אחד יש לו הסבר, וזה לא רק ששואלים את האנשים, אומרים, איפה היינו, מה עשינו, בכלל לא היינו, לא השתתפנו, בקרב הזה עברתי מאחד לאחד. אני לא בטוח שיום אחד אנחנו נמצא הסבר לדברים האלה. אני משוכנע, יום אחד יבוא נביא, יסביר לנו דברים. אני יודע שאני מדבר פה אולי כמו עוזר זיות. רבותיי, אני לא עוזר זיות. אני אומר את הדברים מתוך תחושה ברורה. אני, ברוך השם, זכיתי, השתתפתי בכל ימי המצוות. מהראשון ועד האחרון, לא משנה אם הייתי פה או שהייתי שם. ושמעתי כל מיני הסברים והמון דברים, אני יודע היום שאין להם הסברים, מדוע סורים נסוגו מפה, ומדוע סורים נסוגו משם, מדוע הם שפו ככה, ומדוע הם חשבו ככה, מדוע הם הלכו מכאן, מדוע הם הלכו משם. כל דבר כשלעצמו יש הסבר, לא כאלה הסבר. אני זוכר מלחמת ששת הימים, זאת הייתה מלחמה, זאת הייתה מלחמה יחסית מסודרת. אני זוכר גם את הקול העמוק של חיים בר לב, זכר צדיק לברכה, מיד אחרי המלחמה, כשאמר, אני חושב במלחמה הזאת לא היה שום נס. כשבודקים זה נכון. כל קרב כשלעצמו במלחמת ששת הימים היה מוסבר. דבר אחד לא היה מוסבר, הסקלרי שלו. משל למה הדבר דומה? ראו לכם אדם שנידון לגרדום ולתלייה, ואומרים לו דבר אחד יכול להציל אותך. אם אתה תזרוק מטבע 100 פעמים, וכל פעם זה יצא על הכתב. ונגיד שהוא יעשה את זה, ונגיד שהוא יצא לו כל הכתב, זה נס או לא נס. הסיכוי שזה יצא זה 1/2 בחזקת 100. זה למצוא גרגיר חול אחד בכל הגרגירי חול, על כל כדור הארץ שאתם... תבדקו את זריקת מטבע, כל זריקת מטבע זה לא נס שזה נפל על הכתב. הנס הוא בסך הכל. סך כל מה שקרה במלחמת ששת הימים, אני זוכר, והדברים האלה כתובים בספרו של מיכאל בר זוהר, שנחשב עשה ספר המוסמך ביותר על מלחמת ששת הימים. בכנסת דיברו על 100,000 הרוגים צפויים. הסיכום היה 770 ומשהו בסופו של דבר, כמובן 679 זה היה המספר הראשון אגב, כן, החטיבה נקראת על שם המספר הראשון של ההרוגים במלחמת ששת הימים, אבל כמובן נוספו עוד אחר כך, היו פחות מ-780 הרוגים. מ-679 המספר הרשמי הראשון של מספר ההרוגים של מלחמת ששת הימים,